Who's going to do this?
על שלך הכדור עכשיו, טל. הלאה, אפשר להתחיל, שופט. לכו לכדור, לכו הלאה! הלאה, טל, תתקרבי, סופר! טל, תתקרבי למשחק! לכו להרחבה, לכו! תעלי איתה! חזק, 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 פס! פס, פס, פס! הלאה, לשמור, לשמור. הלאה, לשמור, בנות! הופ! הלאה, טל, טל. הלאה, צל, צל, חוגו איתה. עזב. אל תביא אותה לפה. לכו לכדור, לכו לכדור, דוברת! דוברת, למה את השינה? לכו לכדור! חזק, חזק! הלאה, הלאה, דוברת ולוויה!
מיכל, תעשו פה. בלי לראות, די. אלא לשמור, לשמור עכשיו, לשמור. לביאה, דוברת, לשמור. Oh,
הלאה, קרים, קרים, קרים!